גבר חי עם אישה במשך חודשים ושנים, יש ביניהם אהבה וחדווה ואיבה וסכינים, והם ישנים בשעות הקטנות על מיטות בלי סדינים. אין להם ילדים והם ישנים כמו ילדים קטנים, הקירות שוחחים עליהם והתקרה רוחשת עננים. יש אלוהים בשמיים ומחר יום חדש, אנשים משתנים. יהיה טוב, יהיה רע, עניינים עדינים, עניינים עדינים. לא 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 לא. גבר ואישה חיים לבדם, אין להם ילדים, הוא בודד, היא בודדה, שניהם בודדים. יש להם הרבה מכרים ומעט אוהדים, הוא מיוחד, היא מיוחדת, שניהם מיוחדים. הוא צובר אפשרויות ומסמכים והיא צוברת בגדים, אין ביניהם אלא מין ובדידות וייאוש ופחדים. וברגע מסוים די צפוי מראש הם נפרדים, הם נפרדים. גבר חי עם אישה שנתיים בתוך דירה, עם ריהוט מאולתר ואימה עתיקה וללא בשורה. גבר חי עם אישה בדירה סחורה ואוהב אותה, והיא אותו, הוא אמר, היא אמרה. כל העניין התחיל איכשהו בשנה שעברה, כשהיה נפלא ולפתע התחיל להיות רע. אין עננים בשמיים ואין אלוהים בתקרה, אין אלוהים בתקרה. לא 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 לא. גבר חי עם אישה ועכשיו העניין נגמר, הוא מתקפל, היא מתקפלת, חד וקצר. אין ביניהם אלא חושך לבן והבהוב לא מוגדר, וארון ושטיחים וקצת חומר ניקוי מיותר. גבר חי עם אישה ועכשיו העניין נגמר, ושני שופרות בחלון נחבטים כמו זוג יוני בר. מה שהיה היה ומה שעבר עבר, מה שעבר עבר. לא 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 לא. גבר חי עם אישה ועכשיו העניין נגמר, מה שהיה היה ומה שעבר עבר.